בוקר טוב, אנחנו נפגשים למעשה, זו הפגישה האחרונה שלנו לסדרה הזאת שעוסקת ביסודות ומושגים בחסידות, בהגות החסידית. אנחנו סיימנו אתמול למעשה את נושא העלאת הניצוצות וראינו שעל אף התפיסה האימננטית שאלוהים ממלא את הכל והדרישה לחשוף את הכל בעולם הזה שהיא נקראת העלאת ניצוצות, החסידים השכילו להבחין בין תחום ה... מותר תחום אסור. הם לא נכנסו לאיסורים כמו השבתאים, הם לא עשו מעשים ירודים אנטינומיים, אנטי הלכתיים. המתנגדים חששו שהחסידות תעשה זאת, אבל עם השנים הוכח שהחסידות הפכה להיות אפילו הכי שמרנית. היא לא סטתה ממסגרת המסורת, ממסגרת ההלכה, כיוון שהיא אמרה שעל אף שהאלוהים מתגלה בהכל, אנחנו, בני אדם לא יכולים לחשוף אותו, לא יכולים להעלות את הניצוצות מתוך תחום האסור. כי בתחום האסור, כפי שראינו בלשונו של אה, מייסד חסידות חב"ד, רבי שניאור זלמן מילדי, אה, הם, הניצוצות בתחום האסור הם אסורים, הם קשורים, ולכן אנחנו לא עוסקים בתחום האיסור. היום אנחנו מבקשים לעסוק בנושא של העלאת מחשבות זרות, שלכאורה סותר את מה שאמרנו אתמול. עיסוק בתחום הרע. עיסוק שהפחיד את המתנגדים, ואפילו את החסידים עצמם אפשר לראות סוג של נסיגה מעיסוק, וזה מעלה את השאלה האם באמת החסידות לא נכנסת לתוך מחוזות שבתאים של עיסוק בתוך הרע, והנושא הוא העלאת מחשבות זרות. המשמעות של המושג הזה, מחשבות זרות, הוא כמו שאנחנו אומרים עבודה זרה, כלומר עבודה שאיננה שלנו, היא זרה לנו. כך מחשבה זרה היא מחשבה שאיננה שלנו, היא מחשבה זרה. בפסיכולוגיה מודרנית זה יכונה בתור הרהור טורדני, הרהור כפייתי. זה מופיע בטקסטים החסידיים בתור הרהור שמפריע בריכוז, בלימוד תורה ובתפילה. זה בדרך כלל ההקשר. אדם מנסה להתפלל ופתאום, כן, יש איזה הרהור כפייתי והוא לא יכול להתרכז. ‫הערעור הזה בדרך כלל הוא הרהור אירוטי. לא חייב להיות, אבל הייתי אומר שכ 80 אחוז מהטקסטים באמת מציינים שזה המושג, הרהורים אירוטיים שיש לאדם והוא לא יכול להתרכז ‫בזמן התפילה ובזמן ה... בזמן לימוד תורה. גם ההקשר, זה לא כל כך חשוב, אבל ההקשר הקליל בדרך כלל הוא מתייחס לגברים. הרהור אירוטי שממש מטריד אותו ולא מאפשר לו... לקיים חיים נורמטיביים. והחסידות לא רק שאיננה חוששת, היא ממש בפה מלא עוסקת בעניין הזה, ושם העלאת הניצוצות, כאשר הנה המצגת לפניכם, רק לפני שאקרא אציין המושג הזה, מחשבה זרה, איננו המצאה של החסידות, הוא מושג קדום, ונמצא בספרי המוסר של ימי הביניים, כאשר בדרך כלל ההתייחסות הפרקטית אל המושג הזה, זה הסחת הדת. יש לך ערעורים אירוטיים? לך תשחק כדורסל, תמלא את היום שלך, אל, אל, אל תתמכר לזה. <אז> וזו הייתה הפרקטיקה המקובלת, הסחת הדעת, והנה החסידות פתאום מדברת על העט הניצוצות, על מושגים כמו להתבונן בתוך ה... להתבונן במחשבה שלי עצמה, ולנסות לראות, להעלות את הניצוץ, לחשוף מה טוב בה ומה לא טוב בה, ואיפה ההתגלות האלוהית דרך המחשבה הזרה הזאתי. וזה לכאורה סותר את כל מה שאמרנו, בייחוד שהבעל שם טוב עצמו אמר במקום שאדם חושב שם הוא נמצא. אז אם אני חושב על החטא, אז זה, אני, זה לא, המטרה זה להסיח את הדעת, ולא להיכנס ולחשוב על המחשבה עצמה וממילא לשקוע בה. הבא נראה איך המגיד ממזריץ', תלמידו המובהק של הבעל שם טוב, מתייחס, הייתי אומר זה טקסט. רדיקלי, החזיקו את הכיסא לא ליפול, ואנחנו הולכים לקרוא אותו. והנה כתיב, ותשף בפתח עיניים, ויראה היהודה, ויחשביה לזונה, כי כיסתה פניה. אנחנו, אני מזכיר לכם, דובר על בראשית פרק ל"ח, בסיפור יהודה ותמר. יהודה, בנו של יעקב, יהודה מקראי, נולדו לו שלושה בנים, ער, עונן ושלה. ער התחתן עם תמר ונפטר, אחר כך גם עונה נפטר, והיה בעולם העתיק כולו, לא היה את מנהג, לפחות במזרח התיכון, את מנהג היבום. למעשה תמר לא יכולה להתחתן עד ששלה ייבם אותה ובכך יתחתן איתה. ויהודה לא כל כך מעוניין, אז הוא אומר להשווי, תחכי לו, הוא צעיר, עד כי יגדל שלה. אבל באמת הוא לא מתכנן למסור את בנו להיות... האיש שלה, אישה, ותמר עובר זמן והיא מבינה שהיא נשארת כאלמנה, באלמנותה. אז היא עושה מעשה, ותשב בפתח עיניים, וייראה היהודה ויחשביה לזונה, הוא לא ידע שזה היא, כי כיסתה פניה. עכשיו החסידות באה, מה יגיד ממזריץ', ומוציא את המקרא מפשוטו. זה לא שיעור תנ״ך פה, זה שיעור חסידות. הוא הולך לבאר, וזה חשוב להבין, שהחסידות דורשת. זה אומר שתמר היא לא אישה... דמות היסטורית, ויהודה הוא לא דמות היסטורית. כל אחד מבטא כוח מסוים, ובא ללמד אותי איזה תובנה אה, הגותית, תובנה לפעמים קיומית. הבה אה, נראה. והנה כתיבה תשף ופתח עיניים ויראיה יהודה ויחשביה לזונה כיסתה פניה. פירוש, מה זה תמר? כפי שאמרנו זה לא פירוש תמר, אותיות תם, מר. תם, אנחנו, מר זה מרירות. והתם זה לא תמימות בעברית מודרנית של נאיביות, אלא תמימות בשון שלמות, כמו שאני אומר, תם ונשלם בסוף ספר. כלומר, הדבר הסתיים, הדבר שלם, תם ונשלם, עוד גם פה. תמר זה דבר שהוא מר, אבל באמת שלם. המחשבה זרה הוא מר, אבל באמת הוא טעם. הוא מבין שזה... מה, מה זה תמר? המחשבה זרה, המחשבה הטורדנית, המחשבה האירוטית. וזהו, ותשב בפתח עיניים. איפה המחשבה הזאתי מגיעה? ותשב, המחשבה הזרה, תמר, מעתה היא אה, מבטאת, כן? היא אה, מוטיב למחשבה זרה, תמר יושבת בפתח עיניים. מה זה פתח עיניים? הוא מצטט פה את חז"ל, באותו פתח שהכל מסתכלים בה להקדוש ברוך הוא. זה ציטוט מתלמוד בבלי, ממסכת אה, סוטה דף י', שהתפילה, התפילה נקראת פתח עיניים. בפשט של הפסוק מדובר על צומת דרכים. היא ישבה בצומת דרכים, צומת דרכים דרך אגב נקראת פתח עיניים, כשאדם מגיע לצומת דרכים אז הוא פותח את עיניו, מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, לאיפה ללכת. אבל המגין מוציא את הפסוק מפשוטו של מקרא, הוא מבאר שהמחשבה הזרה הזאת, התאמה והמרה, היא מרה וליטאמה, יושבת בדיוק בתפילה, באותו פתח שהכל מסתכלים בה לקדוש ברוך הוא. ואז ויראה היהודה ויחשביה לזונה. מה זה זונה? זו נאה. היא יפה, היא טובה. למה היא כל כך טובה המחשבה הזאתי? כי היא איבר מהשכינה. הנה, זו כבר התפיסה האימננטית. הכל הוא גילוי אלוהי, אלוהי מעורב בעולם. המחשבה הזאתי היא, היא אה, מחשבה נשגבה, שנשלחה כמעט, הייתי אומר, לאדם באופן מכוון. אך קשה, הוא ממשיך לשאול. אם זה איבר מהשכינה? מדוע הוא כך מלובש בדברי שטות? מדוע זה מופיע, כן, בלשון שלנו בצורה כל כך ירודה? אם מדובר על מחשבה נשגבה כל כך, מדוע היא מופיעה בצורה של זנות? הרי היא באמת נאה, אז למה זה מופיע בצורה ירודה? סליחה. ואמר תירוץ, כי כיסתה פניה. כלומר, הפנימיות מכוסה. יש פה באמת, הייתי אומר, טקסט יוצא דופן, שאומר, המחשבה הזרה, תדעו לכם, היא שלמה, אמנם היא נראית לנו מרה אבל היא שלמה, זה תמר, אותיות מר תם, היא מרה אבל היא תמה, היא שלמה, היא נאה, היא רק נראית לנו ירודה, כי כך אלוהים מתגלה באופן מכוסה. וממשיך המגד ממזריץ', כן, בדרשה אחרת, אבל מסביר שלא רק שלא צריך לדחות את המחשבה הזאת, אם אנחנו מבינים שהמחשבה הטורדנית הזאת היא מה שנקרא משמיים, כן, ביידיש, אלס ספו, אל פון הימל, כולי מנעלה, איך שתרצו, אותה צורה, הכל משמיים. אז הוא אומר, הבא לטהר לס... מסיים אותו. וצריך להבין שגם המחשבה הזאת היא משמיים. ויש להבין, כי הנה אנו רואים, אדם הבא לטהר את עצמו. דהיינו, שרוצה להתפלל בכוונה גדולה, לפניו יתברך, ועשה הכנה גדולה על זה. כן, קם בבוקר, רץ למקווה, קרא תהילים, הוא הולך להתפלל. ופתאום בעומדו להתפלל בתוך עיקר התפילה, בא לו מחשבה זרה. כן, לא בא לו כמו שהצעירים היום אומרים בא לי, כן, ממש לא. זה בא לו כבר, זה לא, זה כפייתי, זה, זה פשוט הגיע, זה לא, הוא לא שולט על זה. בא לו מחשבה זרה, והוא התכונן. ועכשיו הוא ציטט את חז"ל, הבא לתאר מסיים אותו. אז הוא אומר, איפה הסיוע האלוהי? היכן הוא הסיוע של זה מלמעלה? הלא הוא הכין את עצמו, הוא כל כך בבוקר התכונן לתאר מחשבתו ולזכח תפילתו, ואז הוא מגיע לתפילה ו... הוא לא מצליח להתפלל. אז איפה הסיוע האלוהי? ותראו מה הוא אומר פה, הפוך על הפוך. אך האמת הוא, כי אדרבה, זוהי הסיוע שלו, זה שאלוהים שלח לו את המחשבה האירוטית הזאת שמפריעה לו להתפלל, אז זה דווקא הסיוע, זה משמיים, זה בכוונה שלחו לו את זה. כי מבואר בדרושים הקודמים שהשם יתברך שולח לאדם זאת המחשבה כדי שמה יעשה האדם? לה... י... יעלה אותה, להעלותה, על דרך מגלגלים זכות על ידי זכאי. זה דווקא זכות היא לו. זכות היא לו הקדוש ברוך הוא שלח לו את המחשבה הזאת כדי שיעלה אותה ויתקן אותה. כיצד מעלים מחשבות זרות? מה הכוונה? עכשיו נרד אל הפרקטיקה, ואחר כך נצטרך למעשה לענות על השאלה שאנחנו משאירים אותה במשך כל המפגש הזה. האם אין פה עיסוק ברע? חכמים אומרים, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אחרי לבבכם, אחד זה אחרי נטיות של עבודה זרה, ושני אחרי עיניכם, נטיות של מיניות. אומרים, לא, לא תטורו, תסיחו, ופה... אנחנו נראה את רבי דוד שלמה אייפשיץ, כן, אחד גם, אנחנו עוסקים בדור השלישי והרביעי של החסידות, הוא עלה לארץ, נפטר בצפת ב-1812, דומני, והוא מתאר לנו איך עושים את זה. מבחינה פרקטית, אנחנו נראה פה שלושה מודלים. הנה המודל הראשון. כי הנה הבעל שם טוב, זיכרונו לברכה, אמר, מחשבה זרה ולא טובה נופלת לאדם, היא קומה שלמה. זה דבר חיובי, אלא שהיא פגומה. ורוצה, המחשבה היא שהאדם יתקן אותה. ולכן נופלת לאדם. ואם האדם ידחנה, כלומר, יסיח את, את הדעת, בדיוק כפי שהמליצו כל חכמי ימי הביניים, מהרמב״ם ועד חכמי המוסר, ואם האדם ידיח, ידיחנה, היא פילה ממדרגתה והרגה. הוא הרג את המחשבה הזאת והיא נשלחה לו משמיים, לכן אין ראוי לדחותה, אלא יתקננה. ואופן התיקון כך הוא. בתחילה, כשבאה המחשבה זרה זו לאדם, ימשיך על עצמו יראה גדולה ובושה לפני השם יתברך. ואז יחזיק אותה המחשבה, כלומר, הוא אמור לחשוב עליה, להתבונן, סוג של מדיטציה, מתבונן במחשבה הזאת, ואז יחזיק אותה המחשבה, ואז ידקדק היטב במחשבה ההיא וישכיל מה טוב בה, ומה רע? ומה רע הוא פגום בה. ואז יבדיל הרע וידבר הטוב מהמחשבה היא או יעשה עינה. כלומר, על האדם להתבונן, לא רק שלא, שהוא לא צריך להסיח את הדעת ולדחות את המחשבה הזאת, הוא אמור להתבונן במחשבה הזאת, קונטמפלציה, כן? סוג של קונטמפליישן, סוג של התבוננות, ולעשות את פעולה התוע... התודעתית של ברירה, לברור את הטוב והרע, לחשוב על המחשבה ולומר מה טוב בה ומה לא טוב בה, ולקחת את הטוב ולדחות. את הרע. זו לכאורה באמת תפיסה רדיקלית והיא כולה בשם הבעל שם טוב של האדם להתבונן ברע ולעסוק ברע. אז ברירה זה אופן אחד של מודל ראשון של uh, הפעולה הזאת של העלאת מחשבות זרות. הבא נראה מתלמיד של המגד ממזריץ' רבי נחו מצ'רנוביל את המודל השני שלנו. והנה עוד יהיה אחד דבר גדול בעניין זה, הלא תדע אם הרע באיזה זמן שמרגיש האדם בנפשו שנפל בזמן ההוא ברוע מידות חס ושלום. ופה הוא אומר שזה מחשבה אירוטית. בייחוד אם נפל ברוע אהבה ובפרט אהבת המשגל, אפילו ביתר ידע נאמנה שרוצים להגביאו למעלה, במדרגה עליונה. הכל זה משמיים, רוצים להגביאו, זה טוב בשבילו. עם המידות המוטבעים בקרבו, ולפתוח לבבו לאהבתו. יתברך שיזכה לבחינת נתינת התורה מלמעלה, כאמור למעלה, וקודם ההגבהה היא השפלה. תמיד זה ככה, כדי לעלות בדרגה צריך לרדת לפני, ואדם צריך את המחשבות האלה כדי להתרומם, ועל ידי שנופל למקום אהבה רעה, הוא מתחזק בהתעוררות אהבה טובה לנצח יצר הרע, ואוהב באותה התעוררות אהבה לבורא יתברך ברוך הוא, אז מתעלה בזה למדרגה גדולה, ומעלה בזה את כל האהבות הנפולין. שירד לשם, להעלותן לראש הכל לעולם האהבה. <אז> זה טקסט ארוך, אבל נתמקד בסופו שבסופו של דבר הוא אומר, ובאותה התערערות האהבה יתעורר. כלומר, כך אני מבין, הוא אומר, תשת... תלמד, תתבונן במחשבה הזאת ותלמד ממנה את המוטיבציה. תראה כמה מוטיבציה יש לך אליה. כשאדם מחזר אחרי מישהי, כמה מוטיבציה אתה יכול לדבר איתה כל הלילה בטלפון ולא להיות עייף בבוקר ולרוץ לעבודה מלא אנרגיה. אותו דבר, תיקח את אותו כוח ותכיל כלפי האלוהות. תכיל כלפי אהבת הבורא יתברך. כמו שאתה יכול, אתה מרגיש את המשיכה, את העוצמה של הארוס, ככה תכיל את אותה משיכה ועוצמה כלפי עבודת הבורא. בוא נראה אותך. לילה שלם לומד, וגם בבוקר רץ לעבודה, מלא אנרגיות, בלי להרגיש עייפות, רק מרוב מוטיבציה והתלהבות. קח את אותו כוח של התלהבות ומשיכה, ותכיל את זה על משהו גבוה. זו, זה מודל שני שאני מוצא בחסידות. כלומר, לא ברירה של בין טוב ורע, אלא עיסוק במוטיבציה. קח את המוטיבציה, ותכיל את זה על העולם האלוהי. מודל שלישי, ויותר sophisticated, כן, יותר מורכב, זה של רב חיים טירר מצ'רנוביץ, גם, כל זה דור שלישי לחסידות, והוא אומר ככה, המלך ציווה לאומנים נבלות לו פלטרים גדולים, כן, איזה ארמון, אחוזה, בעלי חדרים רבים, חדר לפנים מחדר, בית לפנים מבית, היכל לפנים מהיכל, כל אחד, חדר רובו מצוירים בגוונים שונים, לא ראי זה כראי זה. והצד השווה שבהם שכולם מופלאים ומופלגים ביופיים וחינם עד למאוד מאוד. כמובן שה... שהאומנים האלה פה זה לא עובדי הבניין, אלא זה ארכיטקט. הוא נתן לארכיטקט לשרטט לו דגם של אחוזה שהוא רוצה לבנות. והדגם שרטוט, אפשר לעשות שרטוט שהוא עצמו יפה, הציור. הציור הוא מקסים, הוא יפה, אפילו מלא בצבעים. האומנים טרם הבנו את הפלטרים האלו, עשו להם על חתיכת נייר ציור, הנה הדגם של הארכיטקט שלפנינו. עשו ציור של כל החדרים של הבית הזה, או של האחוזות, פלטרים, נחליהם, חדריהם, פתחיהם, חלונותיהם, מוצאיהם ומבואיהם. והנייר לפני, לפי שמצויר עליו בניין מפואר כזה, הוא נושא חן בעיני כל רועיו. כלומר, זה גם השרטוט של הבניין, הוא גם מעשה אומנות. בהביט עליו אדם שאינו מבין אל מה מורה הדבר, יקובל הדבר בעיניו מצד תפארת עצמו. אבל אם יביט בו אדם המבין ויודע כל נקודה ונקודה שבו אל מה היא מורה, אז זה יחשוק מאוד לראות ולהתבונן בתפארת הפלטרין עצמו. כי במה נחשב יופי הציור לעומת יופי הפלטרין בכל אשר בם? הוא אומר, אנשים קטנים במידה מסוימת, הם מתלהבים מעצם הציור. וזה מספיק, זה מספק אותם. הם רואים את הציור, הם לא מבינים מה זה מורה, והם מתלהבים מעצם הציור שהוא יפה מאוד. אבל אדם שיותר מעמיק, מבין שהדגם הזה הוא דגם של מבנה אמיתי. והוא חושק לראות את המבנה האמיתי, איך ייראה. איך הארמון הזה של איך שייבנה. כך העולם הזה. העולם הזה למעשה הוא סוג של ציור, כן? טיוטה. יש אדם שמסתפק בו, אבל יש אדם שהציור הזה מעורר אותו ל... לראות את הציור האמיתי. ממילא המחשבה הזרה פה, זה אינדיקציה למשהו שמעבר. הוא הציור, המשיכה שיש לנו בעולם הזה, אל הארוס, הוא אומר, היא למעשה, או נאמר במילים אחרות, מי שלא חווה את אהבה, אהבה, משיכה בבני אדם, לא יכול להכיל את אותה תחושה על משהו נשגב. זה דומה למוטיבציה, ובכל זאת אני חושב פה שיש לו שלב נוסף. כל דבר בעולם הזה הוא סוג של ציור, וגם המחשבות הזרות, למעשה, לאדם המתוחכם יותר, הם אינם רק ציור, הוא לא שוקע בהם. מה שהוא אומר פה זה, תראה את יופי העולם הזה, אבל אל תשקע בו. אל תשקע בו. הוא אינדיקציה, העולם הזה, למשהו שמעבר. אל תשקע רק במשיכות אה, הטבעיות והבריאות במידה רבה מאוד בעולם הזה, אלא תדע שזה רק ציור. זה קורא זה משל לעולם עליון, ואם נקשר את זה למה שראינו מקודם, תכיל את, את אותה משיכה שאנחנו קוראים לה אהבה גם על עולמות עליונים, גם על אלוהים. אה, יש פה עוד טקסט חשוב באמת, של עוד פעם אנחנו חוזרים, חוזרים הרבה לרב שניאור זלמן מילדי, ואומר בפירוש, אה, הוא מסתייג, בוא נאמר, מכל מה שאמרנו עד עכשיו, הוא מסתייג, הוא אומר, ואפילו אם נופלים לו הרהורי תאוות ושאר מחשבות זרות בשעת העבודה בתפילה, או בתפילה בכוונה, אל ישית לב אליהם, אלא ישיח דעתו מהם כרגע. כלומר, עכשיו, עד עכשיו, הייתי צריך לעשות קצת פוז לפני המצגת הזאתי. עד עכשיו, בואו אבה, שנייה נחזור באמת למצגת הקודמת, אני מתנצל. ראינו שלושה מודלים. שלושה מודלים איך להתייחס למחשבות הזרות. מודל אחד הוא הברירה תודעתית, אדם עושה ברירה בין טוב לרע. מודל השני, הוא לוקח את אותה מוטיבציה, ומודל שלישי, הוא מתייחס לעולם הזה כתרשים. תרשים לבבואה של משהו יותר עליון ולא שוקע בעולם הזה. החסידות עצמה קצת נבהלה מזה, כי לכאורה זה עיסוק ברע, ואנחנו אמרנו שכל החשש של המתנגדים היה שהנה יש לנו כת שבתאית חדשה, שאומרת שכמו סוסטרויה צריך להיכנס לרע ולעסוק בו, במקום לדחות אותו, לעסוק בו. מבפנים. וראינו שהחסידים שמו גבולות ברורים. אמרו, אמנם אלוהים מתגלה בכל, אבל בתחום האיסור איננו עוסקים. והנה לנו שלושה מודלים שעוסקים בתחום האיסור. לא רק לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אלא אם יש לך מחשבה כזאת, תטור אחריה, תתחיל לחשוב ולברור מה טוב ומה רע. ולכן פתאום אנחנו רואים גם הסתייגויות. שעלה, שמעלות את השאלה האם העלאת מחשבות זרות היא ליחידי סגולה או לציבור הרחב. והנה בא לתניא אומר, רבותיי, זה לא לציבור הרחב, זה מסוכן. זה פרקטיקה לבודדים, לא צריך להפיץ אותה. כלומר, אנחנו ישבנו חבורה מול המגיד ממזריץ' והוא סיפר לנו שזונה היא זו נאה, הוא באמת אמר לנו את זה, אבל הוא אמר לנו את זה כעשרה תלמידים. הוא לא אמר את זה, הוא לא ידע שתקום תנועה שלמה. אנחנו בתור אנשי חינוך לא צריכים להפיץ את זה הלאה. גם אם יש דברים שהם נכונים, הם לא מתאימים לציבור הרחב. וכך הוא אומר, ואפילו אם נופלים לו הרהורי תאוות ושאר מחשבות זרות בשעת העבודה בתורה, או בתפילה בכוונה. כפי שאמרנו, תמיד זה ההקשר. כי זו מחשבה טורדנית שמפריעה לאדם לתפקד, במקרה הזה זה תפקוד של לימוד תורה או תפילה. אל ישית לב עליהן, אלא ישיח דעתו מהן כרגע. כלומר, מיד ישיח דעתו, ילך, יעשה משהו אחר. וגם אל יהי שוטה לעסוק בהעלאת המידות של המחשבה הזרה כנודע. כי לא נאמרו דברים מהם, מה שהמאגיד אמר לנו, אלא לצדיקים, שאין נופלים להם מחשבות זרות שלהם, כי היא משל אחרים. אבל מי שנופל לו משלו, איך יעלה הוא למעלה והוא עצמו מקושר למטה? צריך להבין פה את המושג שאומר צדיקים. הוא אומר, הדברים האלה נאמרו לבודדים, הצדיקים. הצדיק אמרנו, שיש צדיק ועדה, הוא גם התרפיסט של העדה, הוא הפסיכולוג. זה נועד לאדם שמטפל באחרים. אז הוא יכול להתחיל לשמוע את החטאים של ה... את הנפילות של ה... לקוח שמגיע לפסיכולוג, במקרה הזה החסיד שמגיע לצדיק, ולעשות את תהליך הברירה. או להגיד לצדיק, תיק, ל, לחסיד, תיקח את אותה מוטיבציה ותכיל אותה על עולם רוחני, תכיל אותה על אלוהים. אבל אדם ש, ש, שנפל למחשבות זרות, איך יעלהו למעלה והוא עצמו מקושר למטה, במקום שהוא חושב שם הוא נמצא. הבה אה, ניקח דוגמה, אדם שיש לו מחשבות לעשות פשע, לרצוח לו עלינו. אז... אנחנו לא נעודד אותו להתחיל לחשוב את המחשבות הללו שוב ושוב. הוא אומר, אדם הזה הוא שקוע, אם הוא יחשוב על זה, זה עוד יותר יכול לתת לו מוטיבציה לעשות את הרע. זה מחשבות שנועדו, כל הטכניקות של ברירה, של העלאת המחשבות הזרות, זה לתרפיסט, זה לצדיק, שהוא עוסק במחשבות של אחרים, אבל אדם שנפל למחשבות כאלה לא אמור לעסוק. אז יש בו נסיגה. הייתי אומר, המאגיד ממזריץ', יש פה איזו הסתייגות של התלמיד שהדברים נאמרו ליחיד ולא לרבים. שיטה יותר מתונה של רבי דוד שלמה אייפשיץ, שראינו מקודם, הוא לא בא לפסול את הכל, אבל אחרי שהוא דיבר על הצורך בלהעלות מחשבה זרה ולא לדחות אותה, הוא מעלה את הדברים הבאים. ולכאורה זה מתנגד לרמב״ם ושולחן ארוך, שציוו, לא תטורו אחרי לבבכם, לדחותה, ואחרי ינחם, לדחותה, ויסיע ליבו לדברי תורה, ידחה אותה, ויעסוק במשהו אחר. אכן שניהם אמת, כי צריך כל אדם להבחין בעצמו אם הוא נשמר לנפשו מאוד, שלא יפגום אותם החלקים אשר בידו. דהיינו שאינו פוגם בשום פעם בדיבור ומעשה, ואז בטבע המציאות לא יגיעו לו מחשבות זרות מצד עצמו, אלא ודאי, זה מאלוהים. אותה המחשבה המגיעה לו הוא לצורך תיקונה, לכן אין לדחותה, וכדבריה בעל שם טוב ז"ל. אבל מי שאינו נשמר ברוחו ונפשו, דהיינו בדיבוריו ובמעשיו, אז יגיעו לו ערעורים מצד רעת עצמו, והם כולם רע, ולא יתוקנו, וחלילה לא להחזיק אותם, כלומר להתבונן בהם, להחזיק אותם המחשבות, אפילו כרגע, אפילו... מיד, אל מיק, אפילו כרגע ידחה מיד ידחה את זה וימיתנה, ימית אותה, כדברי הרמב״ם ושולחן ארוך. רבי, שלמי, רבי דוד שלמה אייפשיץ לא עושה את ההבחנה בין הצדיק והציבור, אלא הוא אומר זה תלוי באופיו של האדם. יש אנשים שזה מעלה אותם ויש אנשים שזה יוריד אותם. מי שעוסק במחשבה זרה, ויש לו איזו מחשבה טורדנית, והוא חושב עליה עוד פעם ועוד פעם, כי אמרו לו שהוא צריך להעלות אותה, לעסוק בזה, וזה מוריד אותו מטה-מטה, אז uh, עדיף שהוא לא יעשה את זה. אבל אם הוא עוסק בזה, וזה מעלה אותו, וזה משפר, והוא מתמודד ואומר, למה אני חושב את זה, ומצליח בזכות זה uh, להתרפות, כן, להתרפא, אז ממילא הוא יכול לעסוק בזה, כלומר, זה משתנה. לאחר שראינו את המודלים, ולאחר שראינו את ההסתייגויות, האם זה נועד לציבור, לציבור הרחב, או לבודדים, או משתנה מאדם לאדם, עלינו לחזור לשאלה שפתחנו בה, האם יש פה משהו של עיסוק באיסור, האם יש בחסידות איזה צד שבתאי? דרך אגב, היום החסידות מאוד נסוגה בזה, כמעט לא מתעסקת בהעלאת מחשבות זרות, ואומרת זה היה בדורות הראשונים. אפשר לראות גם היום את ההסתייגות, אבל אנחנו עוסקים, כפי שאמרנו, לא בסוציולוגיה, אלא בהגות החסידית וברלוונטיות שלה אלינו, כבני אדם, חסידים, לא חסידים, יהודים, לא יהודים, דתיים, לא דתיים כאחד. מה הרלוונטיות הזאת? דומני שאין פה צד שבתאי, ו... וחשוב להבחין. חשוב להבחין, ואני חושב שטעות להבין את זה כעיסוק שבתאי של עיסוק באיסור. משתי סיבות. קודם כל מדובר בהרהור ולא במעשה. וכולם מדובר בהרהור, לא מדובר במעשים אסורים. השבתאים קראו, הם היו אנטינומיים, אנטי הלכתיים. התאסלמו, הפרנקיסטים התנצרו, הם, הם, הם יצאו נגד ההלכה. הם בבחינת מעשה עזבו את דרך המסורת. לעומת זה, החסידים מדברים על הרהור. ולא רק הרהור, הרהור טבעי. זה טבעו של אדם. הרהורים מרותם זה לא דבר יוצא דופן, זה הרהור טבעי. וזו שאלה, הייתי אומר, יותר פסיכולוגית. איך להתמודד עם זה? ומה שמעניין פה, שהחסידות מציעה מודל פסיכולוגיה מודרנית. הפסיכולוגיה הקלאסית אומרת, יש לך מחשבה טורדנית, תדחה אותה. אל תעסוק בה. באה הפסיכולוגיה המודרנית ואומרת, אם אתה תדחה אותה, אתה מדחיק אותה. וזה עוד קדם פרויד, וזה התחיל דרך אגב בתקופה הזאת של החסידות, הפסיכולוגיה המודרנית, היפנוזה, אנטון פרנץ מסמר מתחיל לפעול ב-1770, כלומר, מדובר ממש במקביל לדור הזה של הבעל שם טוב, שאומרים, שיוצאים נגד השיטות הקלאסיות, שאומרות לדחות, להסיח את הדת, ואומרים, אם אתה תעשה את זה, אתה מדחיק את זה, ויום אחד זה יתפרץ. המושג, התת-מודע עוד הוא התפתח בשנים האלה והגיע לשיאו בפרויד, אבל התפיסה היא, אתה חייב לטפל בזה. אתה לא יכול להדחיק את זה. ודומני שהחסידות פה עוסקת, אחד, הרהור טבעי, ולא במעשים, ולכן היא לא שבתאות, ושתיים, זה דרכי הטיפול. מה דרכי הטיפול של, של ההרעור הטבעי הזה? האם צריך להסיח את הדת, שזו הפסיכולוגיה הקלאסית וגם תורת המוסר, האתיקה היהודית בימי הביניים? מי חזל על ימי הביניים, שבאמת אמרו לדחות את זה, והחסידות מציעה מודל של פסיכולוגיה מודרנית, ובזה דווקא עם הרש"י, ‫תנועה מאוד מודרנית, של לא להדחיק את המחשבה אלא לעסוק בה. עכשיו, הם מודעים שזה לא מתאים לכולם. כלומר, כפי שאמר, סיימנו ברבי דוד שלמה אייפשיץ, יש אנשים באמת שהפסיכולוגיה הקלאסית מתאימה להם, ויש כאלה שפסיכולוגיה מודרנית, וזה גם נכון, <אח> תרפיסט, פסיכולוג היום, פסיכולוג קליני, לא יכיל את אותה מתודה לגבי כולם, הוא רואה שזה משתנה אה, מאופי לאופי. יש אנשים שהסחת הדעת היא טובה להם, ועיסוק בטוב, סור מרע ועשה טוב, על ידי הדרשה הידועה גם של הבעל שם טוב. אל תעסוק ברע, תעשה טוב וממילא הרע יסור. או שיש סור מירה, במובן היותר מודרני, אל תדחיק את זה. יש לך איזו מחשבה טורדנית, לך לתרפיסט, תעסוק בה, תנסה לעשות תהליך של ברירה, לראות מה, מה המוטיבציה שלך, איך אתה יכול להכיל אותה על דברים חיוביים, מה טוב במחשבה הזאת, מה לא טוב בה. אלו למעשה השיטות הפסיכולוגיות המודרניות. כך אני מבין את העלאת מחשבות זרות, כפרקטיקה פסיכולוגית ומודרנית, ולא כפרקטיקה... שבתאית. בזה סיימנו את הסדרה שלנו למעשה, בכך שראינו בהתחלה את תפיסת, התפיסה האימננטית האלוהית, שמופיעה בכל דבר ודבר. משם עברנו בשיעור השני להשלכות של זה על דרך החיים של בני אדם. לא השארנו את זה בתיאוריה, אלא הורדנו את זה לעולם המעשה. בשיעור השלישי עסקנו בתורת הצמצום בפרשנות הפסיכולוגית החסידית, במיוחד הפרשנות הקיומית של רבי נחמן מברסלב. משם עברנו להעלאת הניצוצות, חשיפת האלוהים בעולם הזה, בניגוד להבנה הקבלית, אלא הדגש הוא עוד פעם האדם, ומשם עברנו להעלאת מחשבות זרות, שהיא לא שונה מהעלאת ניצוצות באופן מהותי, אך יש בה את החשש של עיסוק ברע, והסברנו את זה באופן פסיכולוגיה מודרנית. כך דומני, נאה לסיים, אה, התחלתי את ה... מפגש הראשון בכך שהחסידות משתמשת במושגים קבליים, אבל הם input ולא output, היא משתמשת באותם מושגים, אך היא נותנת להם פרשנות חדשה, בדרך כלל פרשנות פסיכולוגית, פרשנות קיומית, ואפילו פרשנות מודרנית כמו שראיתם. אני מבקש להודות לכם בזה ובדקות שנשארו לנו לענות על השאלות שמועלות פה לפניי. שמואל שואל, האם הציטוט על יהודה ותמר מלמד באופן כללי על מחשבות זרות שמדי פעם תוקפות את בני אדם וגורמות להם חשדנות יתר אחד כלפי השני? <אז> זו שאלה טובה, כלומר תמיד ההקשר הוא מחשבות שמפריעות לתפילה וללימוד תורה, בדרך כלל לא מצאתי בחסות הרחבה של חששות מהשני, מחשבה טורדנית של מחשבות של... השני, אבל בהחלט יכול להיות שהם יגידו את אותו עיקרון. יש לך מחשבה טורדנית, אתה כל הזמן חושד שהבן אדם ההוא רוצה לעשות לך משהו וזה מגביל אותך, ולך תטפל בזה, אל תדחיק את זה, תעלה את המחשבה הזאת. בהחלט הם יכולים לקחת את זה לשם, אבל עלי לציין שהם לא עוסקים, זו לא פסיכולוגיה ממש רחבה, זו פסיכולוגיה דתית ממוקדת. חווה שואלת, החסידות מדברת על המחשבה כאילו ישות עצמאית, ואם היא רעה, יש לתקנה. זו שאלה או זה נשמע כמו קביעת עובדה. היא מתייחסת לזה לפעמים כ"נשלח לך מאלוהים". שימו לב שבניגוד לשבתאות, כפי שאמרתי, הם לא אמרו פה, תחשוב מחשבה זרה. הם לא אמרו לבן אדם לעשות מעשה אקטיבי. הלשון של המקורות הייתה, באה לו מחשבה זרה. נפלה מחשבה זרה. תמיד כלומר זה... הגיע, איכשהו, הוא לא שולט על זה. אין ספק שבפסיכולוגיה מודרנית יגידו שזה בא מתוך האישיות שלו, אבל זה לא סותר את התפיסה החסידית שהאישיות של בן אדם היא אלוהית. האלוה מתגלה בתוך האדם, האלוה האימננטי, האלוה הוא מופנם, האלוה הוא לא איזה ישות טרנסצנדנטלית שהיא שמה. נפשו של האדם היא נשגבה, היא, היא ביטוי של האלוהי שבאדם עצמו. אה, ah, הנה, אני רואה עכשיו חווה את ההמשך, ששאלת, איך זה מסתדר עם סור מרע ועשה טוב? המשמעות של סור היא לא להתעסק. אז ראי... יפה, לא ידעתי שהשאלה הזאת, ראינו שיש, אפשר לפרש סור מרע ועשה טוב באופן כפול. או סור מרע על ידי שתעשה טוב, או סור מרע על ידי שאתה בורר את הרע. סור מרע, אתה לא מדחיק אותו, אתה בודק מה טוב, עושה טיפול א, א, פסיכולוגי, וממילא, במטרה ל... להוציא את הדברים הטובים ממנו, לקחת את המוטיבציה ולעשות טוב. אז גם המשפט, המשפט החז"ל, איסור מרע ועשה טוב, אה, מתפרש באופן כפול. ראובן שואל, כבר הרמב"ם דימה את המוטיבציה, יפה מאוד, כלומר זה לא שאלה, זה נכון. הרמב״ם דימה את המוטיבציה, אני קורא את דבריך, פשוט מילה במילה, כבר הרמב״ם דימה את המוטיבציה לאהבת השם כדומה לאהבת האישה, ואתה מצטט מלכות תשובה, פרק אחרון, פרק י' הלכה ג', וכיצד אהבה ראויה הוא שיאהב את אלוהים, אהבה גדולה, יתרה, עזה מאוד ונמצא שוגה בה תמיד, כאילו חולה חולי אהבה. שאין דעתו פנויה מאהבת אותה אישה, והוא שוגה בה תמיד. רואים אדם שהוא מרחב כל היום, ואתה מבין שהבן אדם מאוהב, הוא אומר ככה, עובד אלוהים צריך לראות. אמור להיות מאוהב באלוהים. ביטויים כאלה אפשר למצוא ברמב״ם, אפשר למצוא הרבה בסופיות האסלאמית, הביטוי הזה של אהבה, אהבת האלוהים, ובאמת הרמב״ם אומר, אם אדם לא חווה אף פעם אהבה, משיכה, אהבת אישה, הוא איננו יודע מה זה אהבת אלוהים. ואם אינני טועה, גם רב חיים ויטל, בתלמידו של הארי, יש לו ביטוי כזה אפילו על אישות, על יחסי עם מין, שמי שלא חווה, מי שלא טעם, לא אומרים את זה בדרך כלל בישיבות לבחורים רווקים, אבל כשהם מתחתנים מספרים להם על זה. מי שלא חווה, את, אני לא זוכר בדיוק את לשונו, אבל לטעם, מי שלא חווה טעם ביאה איננו יודע מהו טעם אהבת האלוהים. פלוס מינוס, משהו כזה. תחפשו בגדול הדור, רבי גוגל. אוקיי, אברהם, יש מקום להפריד במחשבות שאחריהן סיכון לעשיית מעשה שלילי לבין מחשבות בלי סיכון כזה, בהחלט, בהחלט. הדגשנו שבניגוד לשבתאות, החסידות עוסקת במחשבות ולא במעשים. היא עוסקת במחשבות שנפלו לאדם, כלומר במילים שלנו מחשבות טבעיות, היא לא מעודדת מעשים שליליים ואני חושב שעם השנים היא גם הוכיחה את עצמה, היום ההתנגדות די פגה, כי החששות האלה שהחסידות תהיה על גבול השבתאות ותיפול למעשים אסורים, אנטינומיים, אנטי-הלכתיים, לא הוכיחו את עצמם, החסידים גם כשהם עסקו ברע. ומחשבות זרות זה התחום היחיד שידוע לי שזה עיסוק ברע, של להחזיק את אותה מחשבה ולא לדחות אותה, ולא להרוג אותה כי היא נשלחה מלמעלה. גם אז זה רק בגדר של הרהור. אמרתי שזה טבעי, וזה גם תובנה של טיפולית, איך לטפל בזה. זה לא משהו שבתאי מפחיד. מה המשמעות של הצדיק שמתעסק במחשבות זרות של אחרים ולא שלו? המשמעות היא שהוא תרפיסט. הוא תרפיסט, הוא, הוא אין לו את המחשבה הזאת. אדם מגיע היום עם איזו מחשבה טורדנית לפסיכולוג, שיש לו מחשבה שהוא רוצה לרצוח, לא עלינו, שהוא רוצה לגנוב, רוצה לעשות מעשה רע. אין בעיה לפסיכולוג לטפל בו, כי הפסיכולוג לא במקום הזה, הוא מבחוץ. כיוון שאין לו את המחשבה הזאת, הוא מבחוץ, הוא יכול לעזור לבן אדם הכפייתי הזה עם המחשבות הטורדניות להתמודד איתן. הצדיק מצויר פה כתרפיסט. עוד פעם, אם תגידו לי, אבל זה לא החסידות היום, אני מחלק בין סוציולוגיה לבין ההגות והתובנות החסידיות שהן רלוונטיים, אני חושב, גם באופן אוניברסלי. אלמוני שואל, לא כל המחשבה שבתאית היא אנטינורמיסטית. נכון, גם לא אצל שבתאי צבי בעצמו, ההמרה התרחשה בשלב מאוחר יותר. יעקב פרנק אינו שבתאי ולא נכון לדמות יותר מדי את השבתאות לפרנקאיזם, תודה על סדר המנט. אוקיי, אני מסכים, מסכים. נכון, במסגרת של 30 דקות ולא קורסים שנתיים מלאים של שעה וחצי, אנחנו מכלילים באמת. אה, לא ירדתי לעומק המחשבה השבתאית. כשאני אומר שבתאות, אני מתכוון למה שהתפתח אה, משבתאי צבי. לא שבתאי צבי עצמו באמת, שלא לא ברור בכלל שהיה אנטינומי, אבל זה כמו שהיום אני אומר נצרות, לא כל מה שהנצרות, כן, זה ישוע הנוצרי. זה מה שהתפתח מתלמידיו ותלמידי תלמידיו, ומעט מאוד אנחנו יודעים על ישוע הנוצרי עצמו, וכשאנחנו אומרים נצרות, וכשאנחנו מכלילים, תמיד בהכללות יש אה, חריגות, יש אה, אי דיוקים, אבל האופי של השיעור הזה הוא אופי מכליל, ולא יכולתי לרדת לפרטים הללו, אבל אני מסכים. ושאלה או הערה אחרונה, האם יש הבדל בין חצרות חסידיות שונות מלבד אדמו"רים שונים? האם כיום יש להם משותף מלבד רעיונות ראשוני האדמו"רים? אה, האם, קודם כל בהחלט יש הבדלים. יש הבדלים וגם הבדלים רעיוניים. יש כאלה היום שמסתייגים מאוד מהעלאת מחשבות זרות, ואומרים כמו בעל התניא, זה לשוטים, אף אדם לא יעסוק בזה, זה לצדיקים בלבד. אפילו אם יאמרו, היום כבר אין צדיקים. הצדיקים שלנו, יש ירידת הדורות, זה לא צדיקים שיכולים לטפל ולכולם אסור לעשות את זה. אבל יש חצרות חסידיות עד היום שהן אסכולה אחרת, שכן, כמו קומרנה, איש אישביצה, רדזין, שלוקחות את התפיסה הזאת של העלאת מחשבות זרות, ואומרות זה עדיין רלוונטי וצריך להתעסק. כלומר, בהחלט יש חסידויות שונות. שהמשותף להם הוא משהו סוציולוגי, שהם סביב חסיד צדיק ועדה, וגם זה לא בצורה מלאה, יש לנו את חסידות חב"ד, שכבר אין לה צדיק, אלא אם כן מישהו שמאמין שעדיין הוא חי, אבל חסידות חב"ד וברסלב, שנקראים ביידיש דה טויטר חסידים, החסידים של המת, כי הם אף פעם לא הכתירו אדמו"ר לאחר רבי נחמן מברסלב. אז החסידויות האלה, חב"ד וברסל, הם יוצאות דופן. שאר החסידויות, המשותף ביניהם הוא יותר סוציולוגי. המבנה שלהם, שיש חסיד ועדה, אבל מבחינה השקפתית, הם אה, חלוקים מאוד, וממילא גם החיים שלהם מתנהלים באופן אחר. אני מבקש להודות לכם בהזדמנות זו על הסדרה הנפלאה. גם להודות לבית אביחי שנתן לי את ההזדמנות. אה, זו הייתה הזדמנות ראשונה, וחוויה יוצאת מן הכלל עבורי, ואני מקווה שגם עבורכם.